תשב, די, תשב. מה? סימפון אתה לא שומע כבר. לא, תשב. די, לא קוראים לי ריבה, קוראים לי ג'רון. תשב, טוב. לשבת, בסדר. טוב, חבר'ה, תקשיבו ככה. יש לילדים בעיה עם ברוריה, אנחנו חייבים לעזור להם. תעלה, חבר'ה, קדימה, כנסו. חבר'יה, תורידו את התרמיל, שימו אותו על המדף, לא על הרצפה. גם אתה, ג'ינג'י, שים את התרמיל על המדף. רגע, אבל אין לכם בשיעור. אין לי שום, תמיד. הם לא יכולים להיות פה. חבר'ה, תשבו בבקשה, תודה. מה קורה, חבר'ה? מה ברצונכם? תשמע, שלמה, נראה לי היינו לא בסדר. ¿Qué pasa, chiquitos? ¿Genete את האוטו בבית ספר? אז למורים הרב עקו לחנות? ואתם יודעים שהם נשים וגם ככה קשה להם. ואני צריכה לרוץ, להתעצבן ולצעוק באמצע הפסקת הקפה שלי. סוף אני הרע, נכון? לא ממש. כל מה שאנחנו יודעים זה שבור יצא בוכה מהכיתה. אוי ואבוי. נו באמת, חבר'ה, זה מה שקרה, זה שטויות. תראה, אתה מביא 50 גלון סיליקון, אבא רגיל, פותר את הסיפור, תראה. אתם צריכים להבין, אישה זה כמו מזגן. לפעמים יש נזילות, וכשהיא מתקממת היא עושה רעש. אבל לא לדאוג, חבר'ה, אם לשלום הפניתם לא טעיתם, אני אתקן לשלום. וקפה אחד? טל מידלה, תוסי. וגם עותקים לכולם, טוב? שום בעיה. חלאס, נגמר הבית מלון. מה, תפסתם על ידן? וטל מותק, בדרך לצלם תעשי לי איזה שחור חזק בלי סוכר, טוב נשמה? משהו בשבילך אחרת? לא יודע, תשב. אבל אני לא ריבה, אני שרון. נו, מה נסגר עם הבעיה שלנו? תבינו, מיניניוס, לפעמים אתם פוגעים בבני אדם בלי להתכוון. כמו למשל, שאני בא לקראתכם ונותן לכם לשחק אפילו שמיקי כועס עליי שאני רך איתכם. ואתם, במקום לשחק כדורגל, אתם משחקים בביצים, תגיד בביצים! ביצים! מה שהוא אמר. בכל מקרה, אתם צריכים להבין שאפילו מאחורי ברוריה מסתתרת אישה קטנה ורכה. אז מה אתה אומר לנו בעצם? תסתכלו פנימה, התשובה נמצאת בתוככם. תגיד, מה אתה מבלבל את המוח, אה? מה אני אתן לי מגרינה? מיכאל לוי, בתור אחד שלקח את הספר בנות להתבגר זה לא פיקניק, הייתי מצפה לי קצת יותר רגישות. יהודית, למה את תמיד חייבת לדחוף את העם בדברים שלא לה? את תהיי יפה ותשתקי, תקרחי. לניצה לא היית אומר לשתוק. יהודית, שוב את מתחילה עם זה. זה שאנחנו גורחים ביחד לא אומר כלום. אז מה זה? אוי, יהודית, את... חבר'ה, מספיק. שכל אחד ישים מברק שלו במקום והכל יהיה בסדר. ורגע, תן לי להבין עוד דבר אחד. לא, שים את הפה. אתה לקחת ספר שבחורים? לא. תחיה, לקחת ספר. לא, זה על הבת שלי, וסיכמנו שנשאר בינינו. מה עשית? מיקי, חכה רגע. יהודי, זה ממש לא בסדר. ניצה, בחיים לא היית עושה דבר כזה, מיקי! אני חושבת שאצלי לא הבנתי כלום. מה קרה? שמי, זה היה מטורף לגמרי. את היית מאמינה שבועות שנבקש מתלמיד סיגריה? האמת שהסניורית ביקשה גם ממני, אבל אמרתי לה שנשאר לי רק פקט אחד. אתם יודעים איך זה אצלי. כן, היא השתגעה לגמרי, הלכו לה כל המעצורים. מעצורים! חבר'ה, אם הייתה לבחורה מעצורים מביאים קרבורנטו. זה 40 דקות טיפול, אל תדאג, זה בסדר, זה קלה קלות. שלמה, קלה קלות, אה? מה אתה רוצה? מה עם הפטיפון שהבטחת לתקן לי? איזה פטיפון? מה עוד יש לי לעשות בספרייה בלי הרקבימים שלי, תגיד לי? יהודית, בבריאות. סוף הגעת, חביבי. מה אתה אומר? בית"רי? אני מדבר אתה? מה אתה אומר, יואל? חמישית של בטהובן? איזה בטהובן? בטהובן, טה-נה-נה-נה-נה-נה-נה. איזה בטהובן? מה אתה מדבר איתה? בטהובן. איקס, זה מיקס, יודע? יש קולקציה של כלומניקים, הם לא יעזרו לנו בגרוש. יש רק בן אדם אחד שיכול לעזור לנו. בואו נלך להוריד שמעוני. אתם מכירים את אורית שמעוני?